המילה כיבוש זו תעשיית השקרים הכי גדולה בעולם. שמי מוחמד מסעד, מכפר בורקין ליד ג'נין. הייתי בעיל בחוליות הבנטר השחור, הזרוע הצבאי של פתח. לצערי הייתי מחבל לשעבר, רציתי להרוג כל היהודים, רציתי לפנות את כל הארץ מהיהודים, אבל בסוף גיליתי שזה לא תנועה שחרור, זה לא תנועה למען העם הפלסטיני, זה לא תנועה לאומית לשחרור פלסטין, זה מסחר, זה הפקת רווחים להרשות המושחתת, ראשי ארגוני הטרור שסוחרים בדם של בני העם שלי ומשפחות הדמים בצד הישראלי. הסבל הכי גדול שנגרם לעם הפלסטיני שלי זה בגלל ארגוני השמאל הקיצוני והשותפים שלהם במוקטעת רמאללה, המושחתים, המאפיות, שמשתמשים במילה כיבוש בשביל להרוויח הם בעצמם ולהפיק רווחים להכיסים שלהם ולהמעמדים הפוליטיים שלהם. לא השמאל הקיצוני ולא הרשות הפלסטינית מעוניינים בשום פתרון. הם רוצים שהסכסוך והסבל יישאר כדי להרוויח יותר וכדי לסחור יותר בדמים של שני העמים. אני אומר לכם בוודאות, הם לא רוצים שיגמר. אנחנו לא סבלנו משום כיבוש כמו שאנחנו סובלים מהכיבוש של הרשות הפלסטינית המושחתת, ממחמוד עבאס ומהילדים שלו, המיליארדרים שגונבים את העם שלנו ומשאירים את העם ברעב ובעוני. מאות אלפי פלסטינים יודעים שאני מדבר את האמת, משהו הם לא יכולים לדבר, כי אם הם מדברים את זה שהם שם תחת שלטון הרשות, הורגים אותם ברחוב. עופו מבינינו, אנחנו נסתדר, תלכו תחפשו אסון אחר. לכו תמצאו עבודה אמיתית לעצמכם, מספיק לכם, הרווחתם הרבה, חלס תפטרו לעמי, אנחנו רוצים להסתדר עם הישראלים ביחד. כיבוש עלי כיבוש.